שלום לכולם, אני שמח מאוד לארח את אלון גרזון רז, שהוא גבר מאוד מאוד מיוחד, עם סיפור חיים מדהים, בשרשרת גברים בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. היי אלון, היי, איזה כיף להיות פה. איזה כיף. ועוד איתך כמראיין. אוי, אלון, אלון, אלון. אז בעצם תמיד מנסים להגדיר מי אנחנו ומה אנחנו, ותספר לנו רגע, מי זה אלון? אלון, אני גבר בן 42 שעבר מסע חיים מאוד מעניין, לפחות מנקודת המבט שלי, ומסע שהוא מסע בתוך כזה עולם הגבריות, מ- מהתפיסות שאני תפסתי לגבי עצמי, דרך כזה יציאה למחקר ולהבנה של איזה עולם אני חי ככה כגבר, והמקום של לשאול שאלות, להתחיל לשאול שאלות ולקבל החלטות שהן בשביל עצמי, ששינו לי את החיים, ואני מרגיש שגם לסביבה שלי. אלון, אתה בעצם נשוי לערבה מדהימה, ויש לכם שני ילדים מקסימים, ושניכם מאוד מאוד פעילים בתוך חיי קהילה, וכל אחד אבל גם יש לו את התחום שלו ואת העשייה שלו, ואתה מהמם. ייסדת לפני כמה שנים, נכון, את שומרי האש, נכון. ובוא תספר רגע איך אתה מגיע לנקודה הזאת. אז אני חושב שמה שנגעת לגבי העשייה שלי ושל אשתי, היא המשמעותית, ואם תזכרו משהו מתוך כל הרעיון הזה, זה את המקום של להפסיק להיות לבד, ואת הכוח של קהילה. פשוט יש לזה כוח אדיר, ובעצם שזה מה ששינה לי את החיים. אני ב-2010 השתחררתי משירות צבאי אחרי כמעט עשור של קריירה, ואני אקצר מאוד את הסיפור. נחשפתי לעולם חדש ב-2016 דרך שיבה, דרך פסטיבל דרך גבר, שזה היה עולם חדש בשבילי. פתאום פגשתי גברים שמדברים על החיים שלהם באמת, שמסכימים לפגוש את הכאבים, את הרגשות, את מסע החיים שהם עברו, ובתוך זה גם אני. והפסטיבל הזה שקורה פעמיים בשנה, רציתי ממנו עוד בתוך היום יום שלי, ושם שמעתי על המושג הזה שנקרא מעגל גברים. אמ, אה, אי שם ב-2016 לא הצלחתי למצוא מעגל, היום זה יותר נפוץ, ופשוט הקמתי לעצמי מעגל, ומאז אנחנו נפגשים פעם בשבועיים, והדבר הזה פשוט שינה לי את החיים. מזאב בודד הפכתי להיות זאב בתוך להקה, אה, וזה העיסוק שלי ב5 שנים האחרונות, לעזור לעוד זאבים בודדים למצוא את הלהקה שלהם ליד הבית, לשבת סביב המדורה, לשתות ביחד בירה ו... וליצור קהילה מקומית קטנה ואיכותית, שאני מרגיש בה חלק ממשהו, שאני מפסיק להיות לבד, שהלבד הזה הוא בעולם הרשתות החברתיות והטכנולוגיה, הוא בגדר מגפה עולמית, זה לא המצאה שלי. וכל מה שאני מנסה לעשות זה פשוט לחבר אנשים שיהיו ביחד, ושירגישו את הביחד עם אנשים יקרים מסביבם. מדהים, וגם מצליח לעשות את זה, אבל בשביעי באוקטובר כולנו חווים את מה שאנחנו חווים, ואז אתה מגויס למילואים, ובעצם עד היום היית בכמה ימי מילואים? עד היום הייתי ב-430 ימי מילואים, 4 סבבים. לצערי שומרי האש היה ממש רגע בערב המלחמה, רגע לפני קפיצת גדילה, שגם זה יהפוך ממשהו שאני יוזם ומנהל למשהו רחב יותר. ואיפה הקהילתיות והתמיכה הזו שגילית במעגל האש
מתקיימים פתאום בתוך המילואים, וואו, ומה אתה חווה עם גיא? הם מתקיימים בכל מקום, גם בתוך המילואים וגם בקהילה שלנו. אני יכול להגיד בתוך כל המלחמה הזו היינו עטופים בהמון המון תמיכה ואהבה וממש עזרה בכל כך הרבה דברים ופרטים, ועל זה הייתי רוצה לדבר. מדהים, אז אני אשמח שעכשיו ניכנס לזה טיפה יותר לעומק, וככה תנסה רגע דווקא אה, מהניסיון הזה שיש לך, מהזאב בודד לזאב בתוך להקה של זאבים, למצב של מלחמה, ומה השבר הזה או מה הדבר הזה יוצר, מה קורה שם. אז אני אתחיל בלהסביר מה זה שומר אש ולמה שומר אש. איך הגעתי לשם הזה. אשתי, אמרת קודם שהיא גם בעולם הקהילות, היא וחברה ייסדו את משחקות באש, זה קבוצת פייסבוק שהיום מונה עשרות אלפי אנשים, שהתחילה מקבוצת נשים לשיח על מיניות ומגדר. והתרחבה וגברים נכנסו לתמונה, והקבוצה שמפעילה את הקבוצה הזו, הם קראו לה שומרי אש. אה, וכשאני הסתכלתי על השם והסתכלתי על החיים שלי, הבנתי שהחיים הם במין סקאלה, שאם אני מסתכל רגע על מדורה, אם האש נמוכה, המדורה נחבאת ודועכת, ואם היא גבוהה מדי היא יכולה ליצור שריפה, וככה זה בחיים. אם האש אצלי נמוכה בקריירה, אין לי מוטיבציה לעבוד, אני נכנס לדיכאון, ואם אני באש גבוהה מדי אני פוגע באנשים מסביבי. אותו הדבר נכון גם לזוגיות ולאבהות שלי. אם אני אבא כזה מנותק או אבא מאוד מאוד עצבני, ואיך אני שומר בחיים שלי את האש מאוזנת, אה, וגם שומר עליה חיה. אה, וככה בעצם הגעתי לשם הזה. אה, ובהקשר של מה ששאלת, בהקשר למלחמה ולקהילה, אה, אז זה היה גם כאילו לעבור את הגלים האלה בתוך המלחמה, של איך אני שומר על עצמי, איך אני מגיע משדה הקרב לתוך הבית, ונקרא לזה, הילדים שלי לא משלמים על זה את המחיר. איך אני שומר על האש הזו, ואיך אני נעזר בקהילה ומוצא מוצא את המקומות לקבל תמיכה לקבל את מה שאני צריך, בתוך מקום שלפעמים הבית הוא לא יכול לתת את המענה. אוקיי? ואיפה הוא ברגעים האלה, דווקא בתוך המלחמה, במילואים, אתה פתאום מרגיש שאתה לא מצליח לווסת את האש, וקורים דברים דרמטיים. אז קודם כל, שומרי האש והמקום שנמצא היום, שהאש דעכה ודעכה, והיום הוא נמצא במקום של די נקודת ההתחלה של להניע את המדורה הזו בחזרה. הביזנס, העסק עצמו. העסק עצמו, ממש העסק עצמו. אה, ו, ויש רגעים בבית ש, שפתאום אני מוצא את עצמי עצבני על דברים שהם קטנים, שיכול להיות שלפני זה לא הייתי נדלק ככה מהר. אה, מבחינתי האתגר הוא לזהות את זה בזמן ולזהות את זה במקום, ואיך כן ליצור את הוויסות, ולא למצוא את עצמי בהתפרצויות זעם ושאני פוגע בסביבה הקרובה שלי. אלון, אבל אני יודע שאתה איבדת חברים מאוד טובים במלחמה הזאת, ואני יודע שהיו לך שם רגעים של, לא רוצה להגיד שבר, אבל של קושי מאוד, אולי אפילו שבר, שזה גם חלק מהדבר הזה של אובדן.
איך אתה מתמודד שם עם זה? מה אתה מגלה על עצמך שם? אז קודם כל אני אגיד זה לא היה, זה עדיין נמצא ועדיין נוכח, זה יומיומי, זה נוכח כל יום, החברים האלה, אני מתגעגע אליהם כל יום, כזה, זה שהעסק קרס וזו התמודדות שהיא יומיומית, אה, זה לא מסתיים ביום שיורדים מהמדים. אה, ובתוך זה, שוב, זה הכוח של קהילה מבחינתי. אני בכל המלחמה לא הרגשתי לרגע אחד שאני לבד בסיפור. לא החזקתי כמעט אף פעם את הקושי, את רגעי המשבר. לא, לא, פשוט לא החזקתי אותם לבד. תמיד יש לי היום למי להתקשר, למי לעשות את הטלפון, למי לשבת לקפה ולשתף ולדבר. וגם, אני חושב שגם אפילו בתוך הצבא והפלוגה, אנשים כבר מכירים אותי ויש כזה את הכמה חברים שאיתם אפשר לצלול לשיחת עומק, לקבל כתף וגם לתת. זאת אומרת שהקהילה הזאת, אנחנו מחזיקים אחד את השני, ערבים אחד לשני, ואתה חווה את זה ממש. ויש לך גם איזושהי סגולה כזאת שפיתחת במשך השנים, שאתה מין כוכב רשת כזה, אתה מעלה לרשתות החברתיות כל מה שאתה מרגיש, בלי נכון. שום בעיה. כנגד כל מה שגבר אחר יסכים לעשות, אתה פשוט שם את זה, ויש לך ככה כמה פוסטים שהפכו להיות ממש כאילו פוסטים משני ויראליים. ויראליים, כן. אני לא יודע כמה אתה שמח עם זה או לא, אבל זה עשה את העבודה מבחינתך, ושיתפת את המקום הזה. זאת אומרת, לקחת את העניין הזה שבמעגל אנחנו בשיתוף, שמת אותו ברשתות החברתיות, ויש כמה כאלה, תזכיר לי כמה כאלה משמעותיות. אה, לא בטוח שאני אצליח להיזכר. במלחמה היה כמה נקודות שאני ממש שיתפתי גם על החיים האישיים וגם כזה אה, יותר כזה תמונה, להסתכל על תמונה רחבה של איך שאני רואה את הסיטואציה בארץ, את המקום של המילואימניקים. וקיבלת אה, תגובות לפה ולפה כל הזמן, נכון? כן, אני אגיד שאני עושה את זה אה, הרבה פעמים כי אני מבין שוב, זה חלק ממה שלמדתי במעגל, שאתה חושב שלפעמים אתה היחיד שקורים לו דברים בעולם, יש התמודדויות מסוימות, ופתאום כשאתה יושב במעגל ומשתף, אז החבר שלידך אומר, גם לי זה קורה, כאילו, גם אני רב עם אשתי על העניינים האלה, גם לי יש בעיות עם הילדים במקומות האלה. גם לנו אין תשוקה בחיים, ו... והבנתי שהמון המון גברים חווים את מה שאני חווה, ופשוט הם לפעמים גם לא מצליחים לזהות את זה ולראות את זה, וגם לא מסוגלים להגיד את זה. ו... ואחד הדברים המשמעותיים מבחינתי במקומות של לעשות שינוי וריפוי בחברה, זה המקום של לנרמל תופעות, לנרמל דברים, לנרמל תחושות, רגשות, לתת שפה, שפה שלא מלמדים אותנו לא בבית ספר, לא לימדו אותנו בילדות, כי גם את ההורים שלנו לא לימדו. וכשאנחנו יוצרים שפה חדשה שהיא עוזרת לאנשים, לבן אדם, לראות את עצמו, אז זה מתחיל ליצור שינוי. וואו. אני אגיד לך, זה באמת נורא נכון שלנו כגברים, אין כל כך אוצר מילים לבטא את מה שאנחנו מרגישים. לא חינכו אותנו ככה, לא, אנחנו יודעים מה זה לכעוס, אבל אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מכירים את כל שאר האפשרויות שקיימות ברגשות, ויש מעל 80, ואנחנו לא, וזה באמת שפה. אחד הפוסטים שלך שהעלית ממש לאחרונה,
נגע בדיוק בנקודת זמן הזו עכשיו, וחשפת אותו, שבעצם אתה חוזר אחרי המלחמה, ואתה מבקש עבודה, מחפש עבודה, פרנסה, פשוט, הכי פשוט. פוסט מאוד חשוף, מאוד נוגע ללב, אה, הפך להיות ממש ויראלי, מאות של שיתופים, מלא הציעו לך להיות שחקן קולנוע, שזה, אמרתי נכון, הם צודקים, הוא יעשה את זה מעולה, זה ומאחר, גם היה משאלת לב בילדות, להיות על הנה, הבמה בדיוק, ולהופיע, כן, לשתף כאילו את מה שזה, והנה ילהקו אותי, ו... אבל בתוך כל הדבר הזה, אתה גם סיפרת לי שיש לך מלא רעיונות עבודה. נכון. אני בשבועיים האחרונים הייתי בהרבה הרבה מאוד רעיונות עבודה, כזה שלוש רעיונות ביום. אה, זה היה, זה היה מאוד ממלא, מאוד כיף, נתן לי תחושה באמת חזקה של המון המון תמיכה ופרגון, וגם אנשים כותבים ואומרים את זה, שזה הדרך של החברה להחזיר כאילו על השירות מילואים שאני עשיתי, שעוד אנשים עושים. אה, כן. וגם אני אגיד מילה, זה המקום שאני, אין לי בעיה לבקש עזרה. אה, וזה כאילו, זה משהו שהתפתח ופיתחתי עם השנים. הבנתי דווקא זה משפט מחמי, מאבא של ערבה, שהוא אומר, הלא כבר שמה. ואם תבקש, אתה תופתע לגלות שהרבה פעמים יגידו לך כן. וזה הפוך לגמרי מאלון שהיה בקריירה צבאית והיה שריונר עם שריון, גבריות מצ'ואיסטית, שלא חושף את עצמו. זאת אומרת, צריך ת- להבין, זה לא ככה קיבל. כן, ככה נכון, הגעת לעולם, אבל עברת תהליך נכון, שנוצר איזשהו נכון, אני רעיון בדיוק, מאוד... יש פה בפרדס חנה, אפרופו קהילה, יש פה עכשיו 3 ימים של מרימים לעסקים. כל העסקים העצמאיים פה הוזמנו כזה לעשות הרצאות קצרות, לחשוף את העסקים בפאבים ובתי קפה מקומיים כאן. ובהכנות של המצגת, אז דיברתי על זה אצלי זה התחיל בברית מילה. כשהסבא הסובייטי שלי המתנה שהוא הביא לי לברית המילה זה היה כפפות אגרוף. ו- וכאילו אני מבין היום, זה כזה עם מסר לעולם, ומסר אליי, תהיה גבר, תהיה חזק. הנטייה, כמו שאמרת מקודם, הייתה שלי לבמה ולמשחק, והייתי עטוף בסביבה שהיא נשית. יש לי רק אחיות, והיינו מתחפשים ולא היינו דופקים חשבון על זה. ובגיל מסוים, בגיל 7, התחלתי לשמוע את הקולות בתוך המשפחה של הוא לובש שמלות וזה, ומה יהיה איתו. ושם עשיתי שינוי כיוון חד להוכיח לעולם שאני גבר, ובמקום ללכת לרקוד הלכתי לשחק כדורסל, ואחרי זה הקריירה הצבאית. וכן, שידרתי לעולם שאני חזק ושהכול בסדר, עד ש... עד שהגיע המשבר כשהייתי מ"פ, ושם התחלתי את את השינוי כיוון בחזרה לתוך לבנות, לתוך מסע שהוא נמשך עד עכשיו, ב... להיות אני, וכאילו לחיות אורח חיים שהוא שלם יותר. לבנות את אלון החזק באמת, נכון? כן, אלון כן. אתה יודע, אנחנו הכרנו בדרך גבר בעמותה בפסטיבל שיבה קראו לו בזמנו, ושם נפגשנו, ונוצר בינינו קשר, ואחד הדברים, אני זוכר שמאוד הרשימו אותי, זה שבאמת בתוך המרחב הזה ראיתי גבר חסון, שהוא להנאתו נגר גם, ו... אבל מצד שני יש שם איזה לב פתוח.
ויכולת הקשבה, ושזה נורא ריגש אותי. ואז בעצם לפני 3 שנים ביימתי את ההצגה, את 14 על יום 14. כיפור, וביקשתי ממך לבוא להיות דווקא מאמן לשחקנים, לעשות איתם עבודה רגשית עם כל הטראומה של יום כיפור, ואני זוכר איך נכנסת לתוך קאסט מאוד גדול, ונכנסת עם הלב שלך והרגישות, ופשוט פירקת שם בעדינות נורא גדולה, אבל ממש עד הקצה, דברים שנורא מפחדים לגעת בהם. איזו יכולת מטורפת. מה השאלה בתוך זה? שאני אוהב אותך. לא, אני אמרתי, כן, לא, אני אני כל אגיד, כך, תדע לך, אתה כל כך תמיד מרגש אותי, כי כאילו אתה זה, ובסוף יש שם משהו כל כך עמוק ונוגע, ועושה את הטיפול שורש, ממש. תראה, אני חושב שזה מבחינתי, שוב, גם במסע שלי בתוך העולם הזה של לדבר גבריות, לבדוק את זה. אני גם עברתי להיות במקום המאוד מאוד רגיש, אה, והבנתי שגם שם זה כאילו, שוב, זה חוזר למקום הזה של שומר אש, אה, ואיך להיות במין איזון כזה. אה, כי, כי המצפן שלי זה הילדים שלי. אני לא רוצה שהם יגדלו בתוך חוויות שאני גדלתי בהן, של קשיחות, של נוקשות, של דברים שפשוט הם סגרו אותי והשפיעו לי על החיים ועל חוויית החיים שהרגשתי שאני לוזר. דיברנו על זה בשיחה אחרת. בוא אה, נשים שלטים מאחורינו, I'm a loser. כן. אה, ואני רוצה שהם יגדלו בתחושה שהם אהובים, שהם מוצלחים, כי הם כאלה, כולנו כאלה. אין בן אדם בעולם שלא נולד כזה. פשוט החיים והסביבה שלנו מאוד מאוד משפיעים עלינו, אה, ואני רוצה שהם יגדלו ככה. ובשביל שהם יגדלו ככה, כשאני נכנס בדלת, גם הייתי באזור מלחמה, גם הייתי ביום עבודה קשה, גם אם רבתי עם אשתי רגע לפני, אני צריך להיכנס בדלת ולהצליח לרדת על הברכיים לגובה של הילד, לתת לו חיבוק, להגיד לו כמה אני אוהב אותו, אה, ואיך אני נותן לו את כל התנאים להצליח בחיים. וכמובן שבתוך זה, זה לא רק זה, יש גם עימותים ויש גבולות ויש עוד המון דברים, אבל בסוף בסוף אני כל הזמן, זה המצפן שאני חוזר אליו. אה, ובגלל זה אני אוהב היום אני מאוד אוהב ושלם כזה עם שני הצדדים שאני מחזיק בחיים, ובכלל אני חושב שהמסקנה מהמלחמה והמסקנה מהמסלול חיים הזה, זה היכולת להחזיק את המורכבויות, להחזיק שתי קצוות, להחזיק ניגודים, אה, להטיל ספק, כאילו לשאול שאלות ולא לא לקבל הכל כמובן מאליו. אמרת לרדת לגובה של הילדים ולהיות איתם, אז בוא נרד רגע לגובה הזה של הילדים, והשאלה שלי אליך, איזה רגעים אתה זוכר מאלון הילד, שהם רגעים שבהם השלמות הזו והאחדות הזאת מתקיימת? אני זוכר רגעים במקלט ביישוב שגדלנו בו, שאנחנו עושים מסיבת כיתה ואני עושה מובים על הרחבה. אה, אני, אני זוכר הרבה מאוד אה, צחוקים ושמחה. אה, כאילו הייתי די שטותניק, אני יודע שלפעמים קשה לי להעביר את זה כאן, אבל הייתי שטותניק ואתה רואה לפעמים כשאנחנו אחד על אחד וברגעים שלנו שפתאום זה יוצא. אה,
ואתה יודע, דיברתי על סבא שלי, אבל אני זוכר גם, כאילו, גם איתו אני זוכר המון המון רגעים כזה טובים, אה, של זמן איכות איתו, ושכאילו הרגעים שהצלחתי להרגיש שהוא ממש אוהב אותי, וכמה הוא נותן לי. אה, אלה רגעים שכזה קופצים לי. הרגע הזה שהיינו באיזה שיחת בוקר, בדיוק ירדת מהמילואים, נכון? נכון. כן, סיימתי סבב בצפון, ולקחתי עוד לילה כזה, חברה שחזרה לגור במטולה, ישנתי אצלה בבית, ו... והייתי צריך רגע לחוות את הצפון כזה מחייל למקום שעובר לאזרח. כן, אה, ואז קבענו בבוקר פגישה, אמרנו נדבר, נכון. ו... עשינו זום, ואני ישבתי באיזה נחל, הכי אה, פסטורלי. הכי פסטורלי וליד סדנת דרבוקות. אתה זוכר? ואז ככל שהשיחה התקדמה, הדור בוקות הלכו ועלו, והגיעו אוטובוסים עם, עם דרבוקות. ואמרתי לך שאם אנחנו צריכים פעם לעשות משהו, זה כאלה דברים שפשוט צרחנו מצחוק והשתגענו, פשוט לא יכולנו להיות רציניים. למרות שממש רצינו להיות רציניים ולגעת בדברים עמוקים, כן. נקרענו מצחוק, וזה היה כאילו איזו חוויה מכוננת כזאת. אני אגיד בהקשר הזה, יש אמן בישראל שמאוד מלווה אותי בתקופה הזו. זו פעם שנייה שאני אומר את זה. אתמול גם התראיינתי לכאן 11, אה, שהוא עוזר לי לא לקחת את התקופה הזו ברצינות, ובגללו או בזכותו אני גם עם שפם. אביהו פנחסוב, ו... והשירים שלו, והקצב, וה... הדמות שלו, אני מקנא בו ואני מתמלא בהשראה ממנו לאיך לעלות לבמה, יש לו שיר, הסדנה להעצמה עצמית, הוא אומר שם, מי שלא הולך עד הסוף, בסוף הוא נעלם, ומי נותן את הכל, הכל חוזר לו בגדול. וזה כאילו, זה משפט כזה שהוא, אה, עוד מעט נגמר לנו הזמן, זה כאילו, זה אחלה משפט לקראת סיום. אלון, אולי נצא לסיום בקריאה לאביהו, להזמין אותך להופיע איתו. או, אחלה, לא? חלום, מבחינתי חלום. אני, זה חלום שאני מוכן להגשים. אבל לא, אני חושב שעוד הדקה הזו שנשארה לנו, זה, זה כאילו, מה שנקרא, לפנות לכולם ולהגיד שכשאתה מסכים לפגוש את עצמך ולפגוש באמת את מה שאתה עובר ואת מה שאתה מרגיש ואת מה שאתה חווה, אתה יכול לפתוח דלתות למשהו חדש. הוויז'ן שלי הוא מאוד רדיקלי, זה שכל הצעקות בבתים בישראל הופכים מצעקות של כעס ומכות רק לצעקות של עונג ושמחה בחיים ובחדר המיטות. אמן. ובשביל זה אה, שווה לעשות את העבודה, שווה להתחבר לעוד אנשים שייתנו לך את היד והכתף כדי להגיע לזה. אני רואה את זה על עצמי, אני רואה את זה על עוד אנשים, ולכולנו מגיע חיים טובים ומאושרים. אמן, אמן, אמן. אלון, תודה רבה, ממש. עוד מפגש כזה אוהב ומחבק איתך. אנחנו נמשיך הלאה, ואתה תמשיך לרעיון הבא. תודה, ביי, יקירי. תודה רבה.